היי! טוב, אז עוד מעט חוזרים ללימודים. כמה שזה מבאס, בואו נסתכל על הצדדים החיוביים. בגלל שחוזרים ללימודים, אז אני באתי להראות לכם את שגרת הבוקר שלי לפני בית ספר. אני צריכה קצת להזכיר לעצמי גם, כל החופש בלבל אותי. בבוקר, כשאני קמה בבוקר, אז בואו, לפני שאני קמה בבוקר, כשאני עוד חולמת לי וישנה שמה, אני צריכה לשים לי לפחות 10 שעונים בהפרשים של 2 דקות. כי אחרת אני פשוט לא קמה. אני מכבה אותו וחוזרת לישון. וזה ככה, אין לי כוח רצון להקים את עצמי. בסוף אני קמה, וכשאני קמה, אני הולכת לשירותים, למראה. שוטפת את הפנים שלי, עושה תרחיץ כזה של פנים לנקות את כל היופי הזה. אחרי זה אני הולכת, והגיע השלב שצריך להתלבש. ואז אני מתחילה להפוך את כל הארון החוצה ופנימה ופנימה והחוצה 3 פעמים. שמה על עצמי זה משהו בסוף, כן? אחרי כל זה, הגיע הזמן להתאפר. אני מתאפרת כי זה כיף, וזה יצירתי, וזה אומנות, ואני נהנית מזה. וגם כשאני מתאפרת, אז אני מתאפרת ממש קצת, בעיקר לבית ספר. ואז מגיע החלק של העבדון שבגללו אני מאחרת לבית ספר כל בוקר, שנקרא אקססוריז. אוקיי? יש את אלה, יש את אלה, את זה, יש לי עוד מלא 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 מלא. אז בסדר, יוצא שבסוף אחרי כל זה אני יוצאת מהבית עם שקית עם ספרים, עוד תיק על הגב כי לא הספקתי להכניס את הספרים, נעליים ביד, גם סנדוויץ' ביד, כי למי יש זמן להכניס אותו לתיק. טוב, אז אחרי שאני כבר מוכנה סוף סוף לבית ספר, אחרי כל הארגונים, אני רוצה רק להראות לכם באיזה מוצרים השתמשתי. אז ככה, דבר ראשון שקמתי בבוקר, השתמשתי בתרחיץ פנים הזה מסדרת ים. נורא חשוב לנקות את הפנים, שהאור שלכם יהיה נקי. מיד אחר כך השתמשתי בקרם לחוט הזה, גם מסדרת ים, שבעצם נתן לי לחוט, ונורא חשוב להחזיר את הלחוט לפרצוף. שמתי דאודורנט, פרשי, קליל, נעים, שלא יהיו אי נעימויות במהלך היום. אחר כך עברתי לאיפור, אחרי שסוף סוף בחרתי בגדים, והשתמשתי בבסיס לאיפור, בסיס קרים הזה, שהוא בעצם גם פיגמנט, גם כיסוי וגם מקדם הגנה. שזה נורא חשוב להשתמש במקדם הגנה, גם בחורף, גם בקיץ, צריך להיזהר מהשמש. והשתמשתי במברשת הקסם הזאת. זה הדבר הכי נעים בעולם, ואני מאוהבת. טוב, זה היה כל המוצרים שהשתמשתי בהם היום, והיה לי ממש כיף איתכם, מקווה שנהנתם.